שלום וברוכים הבאים לאלגברה. נניח שנתונה לנו משוואה 7 כפול x שווה ל-14. לפני שבכלל ננסה לפתור את המשוואה הזאת, בואו נעצור לרגע ונחשוב מה זה אומר בעצם. 7x שווים 14. זה בדיוק כמו לומר, אנחנו רוצים להבין את מהות המשוואה. זה כמו לומר 7 כפול x שווה 14. ובכן, אולי תוכלו לחשב את זה בראש, אתם יכולים לעבור על לוח הכפל של 7. בואו ננסה, 7 כפול 1 שווה 7, אז זה לא יכול להיות 1. נמשיך עם 7 כפול 2 שווה 14, ו-2 היא התוצאה הנכונה. כך שתוכלו בקלות לפתור את זה, פשוט על ידי ניסוי מספרים שונים. נמצאו שבאמת התוצאה הנכונה היא 2. אך מה שאנחנו נעשה בשיעור זה הוא לברר איך לפתור את זה בצורה שיטתית, משום שכפי שנראה, ככל שהמשוואות האלה נעשות מסובכות יותר ויותר, לא תוכלו יותר פשוט לחשוב על זה ולחשב את זה בראש. כך שזה באמת חשוב שדבר ראשון, תבינו איך לטפל במשוואות כאלה, ומה שחשוב עוד יותר, שתבינו מה הן בעצם מייצגות. המשוואה הזאת אומרת ש-7 כפול x שווה ל-14. באלגברה אנחנו לא רושמים את סימן הכפל כאשר אנחנו רושמים שני מספרים זה לצד זה, או מספר לצד משתנה כמו כאן, המשמעות היא שפשוט שאנחנו מכפילים אותם. זה פשוט צורת כתיבה מקוצרת, סימון מקוצר, ובדרך כלל אנחנו לא משתמשים בסימן הכפל, משום שהוא גורם בלבול, שכן x הוא משתנה השכיח ביותר בשימוש באלגברה. אם נרשום 7 כפול x שווה 14, אם נרשום את סימן הכפל, כן? זה יראה מוזר, זה יכול להיראות כמו פעמיים המשתנה x או כמו שני סימני כפל. כך שבדרך כלל כאשר אנחנו רושמים, במיוחד כאשר הוא אחד המשתנים הוא x, לא נשתמש בסימן הכפל הרגיל. נוכל להשתמש במשהו כמו זה. נוכל להשתמש בנקודה כדי לציין פעולת הכפל. נוכל אם כן לרשום 7 כפול x שווה 14. אך גם זאת צורת רישום לא רגילה. אם נתון לנו מספר שמוכפל במשתנה, נרשום פשוט 7x. משמעות הדבר היא 7 כפול x. עתה, כדי להבין איך לטפל במשוואה הזו, איך לפתור אותה, נמחיש אותה לעצמנו. ובכן, מה אומר לנו הביטוי 7 כפול x? זה בעצם כמו, נרשום את זה פשוט מחדש, נציג את זה במשוואה באופן חזותי. ובכן, 7 כפול x, משמעות הדבר היא שאנחנו מוסיפים את x לעצמו 7 פעמים. זוהי הגדרה של כפל. יש לנו כאן x ועוד x ועוד x ועוד x ועוד x, זה 5x'ים, ולכן לזה נוסיף עוד x ועוד x. 7x, כך שבסך הכל יש לנו כאן 7x, נרשום את זה שוב, הביטוי הזה כאן הוא 7x. ובכן, המשוואה הזאת אומרת לנו ש-7x שווים ל-14. המשוואה אומרת בעצם שזה שווה ל-14. נסרטט כאן 14 עצמים. נסרטט עיגול אחד ואחריו 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. אנחנו אומרים שבעצם 7x שווים ל-14 עצמים. אלה משפטים שווי ערך. הצגת המשוואה באופן זה מאפשרת לנו להבין מה באמת אנחנו עושים כאשר אנחנו חלקים את שני אגפים ב-7. נמחק את החץ שמסורטט כאן רגע, ובכן הצד הבא כאשר אוי, לא התכוונתי למחוק את העיגול. טוב, נסרטט אותו מחדש. רק רגע, ובכן. בדרך כלל, כאשר מפשטים משוואה, המקדם הוא פשוט מספר שמכפיל את המשתנה. ובכן, מספר כלשהו שמכפיל את המשתנה, שנוכל לכנותו אותו המקדם, כפול למשתנה, שווה למספר 1. אתה נחלק את שני אגפים במקרה הזה ב-7. במילים אחרות, נחלק את שני אגפים במקדם. ובכן, אם נחלק את שני אגפים ב-7, מה נקבל? כאשר מכפילים משהו ב-7 ומחלקים ב-7, מקבלים את המשהו המקורי. שני ה-7 מצטמצמים, ו-14 חלק ל-7 שווה ל-2. הפתרון הוא, אם כן, x שווה 2. כדי להמחיש זאת, כדי להבין מה קורה כאן, כאשר אנחנו מחלקים את שני האגפים של המשוואה ב-7, אנחנו בעצם מחלקים את כל אחד מהצדדים ב-7. זוהי משוואה. משמעות המשוואה היא שהאגף הזה שווה לאגף הזה. כל פעולה שאנחנו מבצעים באגף השמאלי עלינו לבצע גם באגף הימני. אם נתונים לנו שני אגפים שווים, אנחנו לא יכולים לבצע פעולה באגף אחד בלבד, ועדיין לשמור על שוויון בין שני האגפים. אגפים יהיו שווים, כך שאם נחלק את האגף השמאלי ב-7, נחלק אותו ל-7 קבוצות.
יש לנו כאן 7x, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. כך שקיבלנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 קבוצות. ואנחנו מחלקים את האגף הזה לשבע קבוצות, הצד הבא מתבקש לחלק גם את האגף הימני לשבע קבוצות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. כך שאם כל האגף הזה שווה לכל האגף הזה, אזי כל אחת מהקבוצות הקטנות האלה באגף הזה וכל אחת משבע הקבוצות האלה חייבות להיות שוות ערך. כך שנוכל לומר שהקבוצה הזו שווה לקבוצה הזו. והקבוצה הזו שווה לקבוצה הזו. הן כולן קבוצות שוות ערך. יש לנו שבע קבוצות כאן ושבע קבוצות כאן. כך שכל x חייב להיות שווה לשניים מעצמים האלה. כך שאנחנו מקבלים x שווה, במקרה הזה, יש לנו כאן את העצמים שסרטטנו, יש כאן שניים מהם, כך x שווה 2. בואו נעשה עוד שני תרגילים, כדי להמחיש במה מדובר, כדי שתבינו שמדובר כאן במשוואה, כך שכל פעולה שאנחנו מבצעים באגף אחד של המשוואה, עלינו לבצע גם באגף האחר שלה. נגלגל את המסך מעט כלפי מטה. ובכן, נניח שנתון לנו, נתון ש3x שווים ל-15. כמו בפעם הקודמת, תוכלו אולי לחשב את זה בראש. תגידו לעצמכם, הביטוי הזה אומר ש3 כפול מספר מסוים שווה 15. ותוכלו לעבור על לוח הכפל של 3 ולמצוא את התשובה. אך אם תרצו לעשות את זה באופן שיטתי, וכדאי להבין איך עושים את זה באופן שיטתי, ובכן, מה שנמצא כאן באגף השמאלי שווה למה שנמצא כאן באגף הימני. ובכן, מה עלינו לעשות עם הביטוי הזה באגף השמאלי כדי שנשאר רק עם x כאן? נשאר רק עם x באגף הזה, עלינו חלק את הביטוי ב3. הסיבה לכך היא שכאשר מכפילים משהו ב3 ומחלקים ב3, שני ה3 מצמצמים ואנחנו נשארים רק עם ה-x. לפי המשוואה המקורית, 3x שווים 15. אם אנחנו מחלקים את האגף השמאלי ב3 כדי לשמור על השוויון, עלינו לחלק גם את האגף הימני ב3. ובכן, מה אנחנו מקבלים? באגף השמאלי אנחנו נשארים פשוט עם x, עם x בלבד. באגף הימני, כמה זה 15 לחלק ל-3? כמובן, ובכן, זה פשוט 5. אפשר לפתור את המשוואה בדרך שונה במקצת, אם כי שני הדרכים שואבות ערך למעשה. אם נתון לנו ש3x שווים ל-15, נוכל במקום לחלק ב-3, נוכל להיפטר מה-3 הזה. ולהישאר רק עם x. אם נכפיל את שני אגפים של המשוואה בשליש, נכפיל אם כן את שני אגפים של המשוואה בשליש. גם השיטה הזו אמורה לעבוד, ובכן, כפי שאנחנו רואים, שליש מ-3 זה 1, כשאנחנו מכפילים את האגף הימני בשליש, ובכן, שליש כפול 3 זה 1, אנחנו מקבלים 1x. הביטוי 1x שווה ל-15 כפול שליש. כלומר, זה שווה ל-5. ו-1 כפול x זה אותו דבר כמו x, כך מה שרשום כאן זה אותו דבר כמו x שווה 5. אלה הם למעשה דרכים שוות ערך לפתרון המשוואה. מחלק את שני אגפים ב-3, זה יהיה שווה ערך להכפלת שני אגפים של המשוואה בשליש. נפנוח עכשיו עוד משוואה, והפעם היא תהיה קצת יותר מסובכת. הפעם המשתנה יהיה שונה במקצת. נניח שנתונה לנו משוואה 2y ועוד 4y. רגע, אני אחליף צבע. ועוד 4y שווים ל-18. הפעם זה כבר קצת יותר קשה לחשב את זה בראש. נחשוב 2 כפול מספר מסוים ועוד 4 כפול אותו מספר, זה אמור להיות שווה ל-18. כך שקשה יותר לחשב מה יכול להיות המספר הזה. אפשר לנסות מספרים שונים, אם y שווה 1 זה יהיה 2 כפול 1 ועוד 4 כפול 1, ובכן זה לא מתאים. בואו נחשוב איך אפשר לחשב את זה בצורה שיטתית. אפשר כמובן להמשיך ונחשב שבסופו של דבר קבל את התשובה. ואיך נוכל לעשות את זה בצורה שיטתית? נמחיש את המשוואה בשבילנו. ובכן, אם נתונים לנו 2y, מה משמעות הדבר? אלה בעצם 2y שהוספנו זה לזה, נכון? זה בעצם פעולת חיבור y ועוד y. ולזה נוסיף 4y, נעשה את זה בצהוב, ועוד, ולזה אנחנו נוסיפים בעצם 4y, שהם בעצם 4y שהוספנו זה לזה, זה בעצם y ועוד y ועוד y ועוד y. וכל זה אמור להיות שווה ל-18. ובכן, זה שווה ל-18. נראה כמה y יש לנו כאן באגף השמאלי. כמה y יש כאן? יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6 y. נוכל לפשט את זה ולרשום 6 y שווים ל-18. ואם תחשבו על זה, זה בעצם הגיוני. ובכן, מה יש לנו כאן? 2 y ועוד 4 y, זה ביחד
6y. וזה הגיוני. 2y ועוד 4y שווה 6y. אם יש לנו 2 תפוחים ועוד 4 תפוחים, סך הכל 6 תפוחים, אתם נותנים לנו 2y ועוד 4y, יהיה לנו בסך הכל 6y. ובכן, כל זה שווה ל-18. עכשיו אנחנו אמורים כבר לדעת איך לחשב את זה. אם נתונה לנו משוואה 6 כפול משהו שווה ל-18, אם נחלק את שני אגפים של המשוואה ב-6, נמצא מהו אותו משהו. נחלק אם כן את האגף השמאלי ב-6, ונחלק את האגף הימני ב-6. ואנחנו מקבלים y שווה ל-3. זהו. ונוכל לבדוק את זה, זה מה שכל כך יפה במשוואות. תמיד נוכל לבדוק לראות אם קיבלנו את התוצאה הנכונה. נראה אם התוצאה שקיבלנו נכונה, ובכן 2 כפול 3 ועוד 4 כפול 3 שווה ל... נחשב, 2 כפול 3 זה, אנחנו מקבלים כאן 6, ו-4 כפול 3 זה 12, ובאמת 6 ועוד 12 שווה ל-18. ובכן התוצאה שקיבלנו נכונה.